אז הגענו לבורסה, התחלנו לקנות מניות, אולי אפילו התחלנו לעשות קצת טריידים, ואז דברים הם לא כמו שזה נראו. מניות פתאום עלו, מניות פתאום ירדו, פתאום גילינו שמעבר לגרפים, מעבר לניתוח הפונדמנטלי, מעבר לניתוח ה-pe, הרווחיות, ה-price to sales, כל דבר אחר, יש מרכיב שאף אחד לא סיפר לנו עליו, והוא הפסיכולוגיה. למה הפסיכולוגיה? מה אני עושה כשמניה שלי רצה? מה אני עושה כשמניה שלי קורסת? הנה, הגענו לדיווח תוצאות. מוכר, לא מוכר, קונה, לא קונה. בסרטון הזה ריכזתי שניים, שלושה, ארבעה, קראו להם טיפים, כללים שאני משתמש בהם, ובעצם מצמצם כמעט לחלוטין את כל הפסיכולוגיה. תאמינו או לא, אפשר לשלוט בפסיכולוגיה הזו בדרכים יחסית פשוטות. האם אתם מוכנים לזה? הפסיכולוגיה של המסחר. קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם, כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים והחדשות ולמי שלא מכיר, אני מיכה מאמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים, וכרגיל כל מה שאתם רואים פה הוא הרי על דעתי בלבד, איננו המלצה לפעולה, איננו ייעוץ פיננסי, והסרטון הזה כמו הרבה מאוד סרטונים אחרים מתווסף לפלייליסט שלם, יש פה ביוטיוב, בואו נציג את היוטיוב, יש דבר שנקרא פלייליסט, זה היכולת לרכז כמות סרטונים רבה, תחת איקייה אחת, תחת הפלייליסט הזה יש פלייליסט שנקרא אקדמיה, 2023, והאקדמיה הרגיל. דרך אגב, כל מה שאני מבקש, אם אתם נהנים מהתוכן, זה, זה ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, ואם תעבירו את הפעמון לכל, גם תוכלו לקבל עדכונים. למה אני מספר את זה? כי סרטונים כאלה, כמו הפסיכולוגיה, כמו הרבה דברים אחרים, נמצאים פה, ומאפשרים לכולם להכיר את שוק ההון, ללמוד את שוק ההון, בלי להוציא כסף. לפעמים אפשר להתחיל בחינם, תאמינו או לא, יש בן אדם שהעלה לפה מעל 100 סרטונים שונים, רק באקדמיה, כדי ללמד את כולנו יותר. אז בואו נתחיל. פסיכולוגיה, נכנסנו לטרייד, הטרייד הלך לכיוון שרצינו, לא הלך לכיוון שרצינו, פתאום קיבלנו ידיעות על ה-FOMC, פתאום ה-PCI, ה-CPI, ה-PCE, לא משנה מה, חדשות הגיעו, אנחנו בלחץ, מה אני עושה עכשיו? מוכר או לא מוכר, קונה או לא קונה. זה לא משנה אם המנייה שאני אסתכל עליה תהיה מניית בבא, או תהיה מניית אפל, או תהיה מניית מייקרוסופט, או לא משנה איזה מנייה אני אסתכל עליה, הדברים תמיד יראו לי מטרידים. מטרידים. אני אדאג, כי בסוף שמתי פה כסף, ואני מפחד לאבד אותו. אז בואו נתחיל קודם כל מכלל אחד, שגם אני האמת לפעמים חוטא, שאני משתמש אולי במינוח לא נכון. קזינו. ממה אנחנו בדרך כלל מפחדים? אנחנו בדרך כלל מפחדים ששוק ההון הוא קזינו. בקזינו, אם שמנו למספר הלא נכון ברולטה, כל הכסף הלך. בשוק ההון, לפחות במניות בוול סטריט, שנסחרות, בואו נאמר מניות עם שווי שוק מעל מיליארד או שני מיליארד דולר, זאת אומרת מניות... של חברות משמעותיות, אני לא מדבר על מי שמתחת למיליארד או שני מיליארד, זה אפילו לא פסיכולוגיה, זה טעות לסחור בהם. מעל מיליארד שניים. ביום קיץ בהיר, בלי שנדע מראש, לא יעלמו מהמסחר. זאת אומרת, אם החשש, אם אנחנו מגיעים כל הזמן עם החשש, שאוי ואבוי, הכסף שלנו ייעלם, בואו נתחיל מזה שהסיכויים שביום קיץ בהיר, בלי שיהיה אינדיקציה מוקדמת, בלי שנדע על זה מראש, בלי שיהיה את כל תמרורי האזהרה, זה יקרה. הסיכוי לזה הוא קטן. ברגע שאנחנו מפנימים את זה כבר אוטומטית המד לחץ שלנו, סף הלחץ שלנו כבר הוא קצת יותר נמוך. הדבר השני, שתלוי בסף הלחץ, תחשבו על זה כמו אימונים. הרי למה שחקנים מתאמנים לקלוע מהקו בכדורסל? למה בועתי פנדל מתאמנים בליוות את הפנדל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם? כי ככל שהם מתרגלים יותר או... מתכננים את הסנאריו, את התרחיש שהדברים קורים, ככה הם מוכנים יותר. איך זה מתקשר לעולמנו? תוך כדי שאני מראה לכם את הקובץ גוגל שיטס הזה, שכמובן מי שבקהילה, יש פה לינק בתיאור להצטרף לקהילה, יש לו אותו זמין, אני רוצה לספר לכם סיפור. באחת מקבוצות האירופאיות, קבוצות, יכול להיות שגם בישראל אין לי מושג, אני לא מכיר, יש אצטדיון שנבנה לתרגל את השחקנים במס... במעמד של משחק. מה זאת אומרת? חיברו רמקולים מסביב שמייצרים רעש של צופים. כי גילו שזה נורא נחמד לתרגל התקפות ומשחקים עד השלב שמגיעים הצופים עם הזמבורות, עם הרעש, ואז מה משפיע? הפסיכולוגיה. הרי השחקן יודע לבעוט את אותה בעיטה, תנו לו מאה פעמים, הוא יפקיע מאה פעמים. חוץ מבמשחק שהוא מחטיא את הפנדל. למה? בגלל הרעש, בגלל הלחץ. מתרגלים. אותו דבר אנחנו צריכים לתרגל. הדרך לתרגל אצלנו היא לא לעשות רעש כמובן עם זמבורות, למרות שאנחנו יכולים, אלא ללכת למשהו הרבה יותר פשוט. כן, הוא דורש עוד דקת מאמץ. אבל אם אנחנו נשתמש בדקת מאמץ הזו, אתם תראו איך הלחץ הפסיכולוגי שלנו הולך ויורד. וזה הולך לא ככה. כל קנייה שאנחנו קונים, וזה לא משנה אם אנחנו קונים לשעות, לדקות, לשעות, לימים, לשבועות, לחודשים, לשנים. זה ממש לא משנה. אנחנו מתחילים למלא... כל שורה בפני עצמה. מה המנייה שקנינו, באיזה מחיר קנינו, כשנצא נמלא באיזה מחיר יצאנו, כמה מניות קנינו. דרך אגב, כיוון שזה לא ניהול פורטפוליו, כמות המניות גם אתם יכולים לעדכן תוך כדי, זה ממש לא משנה. לאיזה כיוון נכנסנו? האם נכנסנו ללונג או לשורט? לאיזה סוג מסחר נכנסנו? האם נכנסנו למסחר יומי, זאת אומרת שבסיום היום אנחנו צריכים למכור הכל. נכנסנו לסווינג, זה כבר כמה ימים, נכנסנו להשקעה ארוכת טווח, דיון אחר לגמרי. מה היה הסטאפ שבגינו נכנסנו? בואו נתעכב על זה שנייה. יש, זה לא משנה אם זה בקורס שאנחנו לומדים את זה, בקהילה, באקדמיה, יש כל מיני סטאפים, אתם מכירים אותם. זה יכול להיקרא הדנד שולדר, זו אינברס הדנד Shoulders. זה יכול להיות ברמה היומית פטיש הפוך, שוטינג סטאר, כל אחד והסטאפ שיש לו. אבל אם אנחנו נכנסים בגלל תצורה טכנית כלשהי, אנחנו רוצים לדעת את זה. דרך אגב, אם אנחנו נכנסים בגלל ניתוח פנדמנטלי שעשינו, גם את זה אנחנו רוצים לדעת. אם אנחנו נכנסים למניה כי ה-pe שלה היה נמוך, וה-price to sales נמוך, והמקבילות שלה באותו סקטור יותר יקרות, זה ה... תקראו לו ה-trade setup. למה זה חשוב, עוד מעט אתם תראו. השלב הבא שאנחנו נרשום זה מה הייתה האסטרטגיה שהשתמשנו. פעלנו לפי ממוצע 20, ממוצע 15, ממוצע 150, פעלנו לפי קווי מגמה באוויר, לא משנה מה. כשנכנסנו, אנחנו מחויבים לעצמנו לבדוק את הסטאפ. מה, מה אנחנו רוצים להשיג? בואו ניקח מנייה שאנחנו הסתכלנו עליה בשבועות האחרונים, Airbnb. Airbnb, אנחנו רוצים לראות אותה פורצת. אנחנו אומרים, הריסק ריוורד, או בואו נתחיל רגע עם הריוורד, כי אנחנו תמיד רוצים לדעת כמה כסף נעשה. ההערכה שלנו שההתנגדות היא ב-176, והיא תעלה 21%. אחוז. דרך אגב, אני מקליט את הסרטון הזה כמה ימים לפני שאתם רואים, ולכן יכול מאוד להיות שמנהיגת Airbnb נראית אצלכם קצת שונה. תזרמו. מתי אני יוצא? זה הריוורד. מה הריסק? כמה אני מוכן לסכן? אני מוכן לסכן... את כל הנפילה חזרה ל-129? אולי אני חושב שיש תמיכה לפני, ב-139, ואני מוכן לסכן רק 13 דולר? למה זה חשוב? כי אם אני לא חושב על זה לפני שאני נכנס, אני גם לא אדע איך אני יוצא. כי אין לי אסטרטגיית יציאה, יש לי רק אסטרטגיית כניסה. טעות קריטית שגורמת לפסיכולוגיה שלנו להשתולל, כי רגע, מה אני עושה עכשיו? המניה עולה, לא עולה, יורדת, לא יורדת, אני מוכר, אני קונה, אני לא יודע מה לעשות, למה? כי כשהייתי רגוע, לא קבעתי. כשאני בלחץ, ברור שאני אקבל את ההחלטות השגויות, כי אני בלחץ כבר. ואז אחרי שסידרתי את הריסק risk אני יכול לחלק את זה בזה ולהשיג איזה יחס, אם נוח לי יותר, בום, אני שם סטופלוס. סטופלוס הוא אולי אחד הדברים הכי חשובים שקיימים במסחר, וסטופלוס הוא לפעמים אומנות, מדע, כל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה. אבל תעשו את זה לעצמכם הכי פשוט. תדמיינו שהמניה יורדת. שוב, בואו נחזור רגע ל-Airbnb. תדמיינו שנכנסתם ל-Airbnb והמניה יורדת. באיזה נקודה, ולא משנה אם אתם בטוחים שאתם צודקים, לא משנה אם אתם שוכנעים, לא משנה אם התפללתם שזה יקרה, באיזה נקודה אתם עוצרים ואומרים, וואלה, יוצא. תדמיינו שאתם יושבים באיזה נקודה ומישהו לוחץ ולוחץ ואתם בסוף מרמים יד, אומרים, אסוף, די, מספיק. סטופלוס. סטופלוס, יש לו קונוטציה שלילית, יש לו קונוטציה של נכשלתי, יש לו קונוטציה של איזה באסה הפסדתי. ואני אומר, הפוך, צריכה להיות לו קונוטציה חיובית, איזה כיף, יצאתי בזמן, יכל להיות הרבה יותר גרוע, שאני אראה לכם מקרים. איזה כיף, הגנתי על עצמי בלי להפסיד חצי מהכסף שלי, רק שלושה אחוז או ארבעה אחוז. סטופלוס הוא אחד הדברים הכי חשובים שאנחנו נשתמש בהם ונגדיר אותם. ודרך אגב, זה לא משנה אם אתם מאמינים בחברה הזאת שהיא תהיה החברה הכי גדולה ever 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 ever. יש נקודה שבה הכסף מצטמצם ומצטמצם. ומצטמצם, וצריכה להיות לכם סיבה מספיק טובה למה אתם עדיין בפנים. שוב, אני לא יכול להגיד לכם למכור, תעשו מה שאתם רוצים. אני כן יכול להגיד לכם שאני לא מכיר אף בן אדם שקונה ומוכר מניות, כולל וורן באפט, שאין לו סטופ-לוס. סיפור. התחיל הקוביד. וורן באפט מאמין גדול בחברות תעופה, מכר את כל מניות החברות התעופה שלו. למה? הפי השתנה? הוא השתנה בכל השוק. למה לא למכור את כל הפורטפוליו? למה דווקא חברות תעופה? כי היה לו סטופלוס. הוא אמר לעצמו, זה כבר לא עונה לקריטריונים שלי, נגמר הסיפור. אני לא מוכן לקחת את הסיכון הזה יותר. אני יכול להביא לכם את כל הטריידרים, כל הטריידרים שמים סטופלוס, אף אחד לא לקח את הסיכון, כי ככה מנהלים נכון. מה היתרון? אין פסיכולוגיה. ברגע שזה יקפוץ, יקפוץ. אני יכול לשבת אחורה, מה זה משנה? אם זה לא קפץ, לא קפץ, אין בעיה. CPI יצא ככה, PC יצא ככה, זה... רגע, קפץ לי הסטופלוס? לא. אז מה הבעיה? ולכן סטופלוס הוא נורא, נורא חשוב, או מאוד מאוד חשוב. קחו דוגמה. כן, אתם יודעים שאני אביא את המניה הזאת, אין ברירה. אתם יודעים כמה אנשים האמינו שצים לעולם לא תרד? אתם יודעים כמה אנשים היו בטוחים ש-90 זה רק ההתחלה, היא תגיע לאלף? היא היום ב-13.69. ב-90, היה אפשר לצאת בשמונים, ב-40, ב-30, ב-20, ועדיין הייתם יוצאים במצב יותר טוב מ עשרה, שישים ותשע. סטופלוס. זה נכון להרבה מניות, אני יכול להביא את הארק של קטי ווד, שהגיעה ל-159, ו... נסחרת לפי 47. ושבע. אבל היא רואה, היא צריכה לעלות עוד מ-159, היא צריכה להגיע לאלף. יכול להיות. אבל לא כרגע, אוקיי? Okay? אז סטופלוס, מגדירים בהתחלה, לא באמצע, לא בסוף, זה לא מטרה, נא. מקבלים החלטה, שמים סטופלוס, נגמר. ממשיכים. יש אנשים שרוצים בשלבים מסוימים לקחת רווחים. גם זה לגיטימי, תקבעו מראש. אם המניה עושה 50 אחוז, לדוגמה, AMC, פתאום הודעה דרמטית המניה עולה 50 אחוז. אתם קונים או מוכרים? מוכרים קצת, כמה? תרשמו לכם, תכינו את זה מראש, תכניסו את זה לפלטפורמה אפילו, תתכנתו שזה יהיה הכל מתוכנת כמו המחשבים. ואז בסוף כשמכרתם, תמדדו את עצמכם, מה, כמה הרווחתם, כמה הפסדתם. ומגיע שלב התחקיר. בואו נבין מה הייתה האסטרטגיה שעשינו. הצליחה? מצוין. בואו נעשה את זה שוב. הצליחה? מצוין. בואו נעשה את זה שוב. הצליחה מצוין, בואו נעשה את זה שוב. מצאנו אסטרטגיה שאנחנו מצליחים 6-7 מתוך 10 פעמים, 60-70 אחוז, נפלא, למה לחפש עוד? בואו נשאל את עצמנו, יכול להיות שיש סוג מניות שתמיד מצליח לנו? יכול להיות ששיטת הבריש טו בולי תמיד מצליחה לנו, למה לחפש שיטה אחרת? אחד הדברים שאני חטאתי בעברי, זה כל הזמן לסרוק מניות. תן עוד סורק, יש עוד איזה סורק, עוד מניה ועוד... אחד הדברים שגיליתי מהמקצוענים, שהם לא עושים את זה. יש להם 10-15 מניות, מכירים אותם בעל פה, מסדרים את הסטאפים שלהם, כשקופצת ההתראה הם קונים, כשנגמר נגמר הטרייד הם מוכרים, זה יכול להיות יומי, שבועי, חודשי, שנתי. זה ממש לא משנה. ובסוף, בסוף, בסוף הסוף, העמודה האחרונה שאנחנו ממלאים לעצמנו, מה היה הלקח הנלמד. יכול להיות שהלקח הנלמד היה, אסטרטגיה עובדת גם הפעם. יכול להיות שהלקח הנלמד היה, נבהלתי, מכרתי לפני הסטופלוס. מצוין, יש מה לתחקר, יש מה לבדוק ולהשתפר. למה זה חשוב כל הדברים האלה? כי בעצם, אם אנחנו נמצא את הדרך לשלוט על הפסיכולוגיה שלנו, אנחנו בעצם נוכל למתן את... נקרא לזה האובר טריידינג שאנחנו עושים מצד אחד, של לקנות, למכור, לקנות. ואתם יודעים מה הצד השני של האובר טריידינג הזה? כשאנחנו קונים, מוכרים, קונים, מוכרים, קונים, מוכרים? בשלב מסוים אנחנו מתעייפים מזה. ובטרייד הלא נכון, בהזדמנות הלא נכונה, אנחנו אומרים די, כל פעם קופצים לי הסטופים, הפעם, אני לא שם סטופ, אני מאמין שזה מה שיקרה. ואז זה מנהרת ב-25% בן לילה. אפילו לא בן לילה, במהלך המסחר. כי אם אני אגיד בן לילה, ישר אתם תרשמו לי פה בתגובות, מיכה, אבל סטופלוס לא עובד באפטר האוורס, נכון. וגם לא בפרמרקט, נכון. אבל זה נורא חשוב. אז יהיה לנו תוכנית, יהיה לנו סטופלוס, אנחנו נתרגל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם שיטה אחת או שתיים. לא צריך לתרגל אלפי שיטות, לא צריך להשתמש ב-67 אינדיקטורים שונים על המסך, באמת שלא. המקצוענים בסוף יש להם אחד, שני אינדיקטורים שהם נשבעים להם. הם אומרים, זה האינדיקטורים היחידים שאני משתמש. כשזה מתריע, מתריע, כשזה לא מתריע, זה לא מתריע. ודבר אחרון שיצמצם לכם את כל, נקרא להם, האתגרים הפסיכולוגיים, זה כשאין סטאפ טוב, לא נכנסים. לא מאלצים את הטרייד. השוק יהיה פה גם מחר. ההזדמנויות יהיו... גם מחר. אם היום אתם לא במצב רוח, לא יודע מה, הגרפים לא נראים לכם ברורים, אתם אומרים, בואנה, אני לא מצליח למצוא פה שום דבר. וזה לא משנה, דרך אגב, אם החבר לידכם מצא והוא בטוח עכשיו, מה זה מדפיס כסף. אז אם אתם לא מצאתם להיכנס לטרייד מאולץ, כבר אני אומר לכם, רוב הסיכויים, או יש יותר סיכוי מ-50 שהוא לא יצליח. כי אנחנו נוותר, נגיד. טוב, נו, בדרך כלל אני שם סטופלוס, הפעם אני לא אשים. בדרך כלל אני מחכה שזה ישנה כיוון על קו המגמה, הפעם אני לא עושה. נוותר על הכל ואז תחשוב מה יקרה. עכשיו, אני, הדעה שלי ידועה, אני חושב שהגרפים נותנים לנו אינדיקציות טובות מאוד ונקודות, גם כניסה וגם יציאה, נקרא להם מדויקות. כי זה מחיר. המחיר הוא המציאות, הוא התוצאה של המשחק. אבל יכול להיות שאתם אוהבים פונדמנטלס, אוהבים לחקור. לעומק את החברה ובסוף להוציא מחיר שלדעתכם היא שווה היום ביחס להכנסות העתידיות. מעולה. אבל גם כאן תבדקו את עצמכם. כי לבוא ולהגיד, קניתי במחיר מסוים, 50. יורדת ל-40 ו-30 ולהגיד, אני אבל חושב שהיא שווה 50. זה נחמד, אבל זה כל הזמן מעלה תהיות האם יש משהו שצריך לחזור אחורה לבדוק באותו אקסל האם טעינו. בדיוק כמו בניתוח טכני, רק בניתוח טכני אפשר בשנייה לצאת, כי אתם רואים את החיתוך. אז אם אתם תפעלו בהתאם לקובץ הזה שנמצא בקהילה, או שעברתי מספיק לאט, אתם יכולים להרכיב קובץ כזה בעצמכם, או לא, זה כבר בידיים שלכם. אני יכול להגיד לכם שכל מי שישתמש בזה, השתמש, לא ישתמש, גם ישתמש, אבל גם השתמש, וקבע סטופלוסים, הרבה יותר רגוע. דרך אגב, זה לא אומר שהטריידים הצליחו, אבל זה אומר שההפסד היה קבוע מראש, והוא-הוא זה שגרם לפסיכולוגיה שלנו להיות מופעלת. אז כרגיל, חברים, אני מקווה שנהניתם ממה שראיתם. אני הייתי מיכה מאמריקה, אם נהניתם פרגלו בלייק, תשתפו תעבירו, זה ייכנס לאקדמיה, כי זה סרטון חשוב. עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא, אני הייתי מיכה מאמריקה. יאללה ביי.